מיקוש? אני חייבת להגיד לך תודה ענקית. אני ממש מוצאת את עצמי בתור מורה, אני מרגישה שזה זה. בגלל זה הזמנתי את המפקח. מה? מי? לא הבנתי. הזמנתי את המפקח במשרד החינוך שיבוא ויראה איזה מורה מדהימה אני. מיקוש, תקשיבי רגע. את לא חושבת שקצת הגזמנו עם עניין המפקח? אולי עדיף לעשות הכל בצנעה. לא, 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 ממש לא. אני מחנכת דגולה. אנשים חייבים לראות את זה ולדעת על זה. תלמידים, הסתיימה הפסקת מסאז'ים, בואו חמודים. את בתוכן? 100%. אוקיי, אהובים שלי, אנחנו מתחילים בשיעור שירה עברית. ונתחיל עם שיר של משוררת אהובה, חיים נון קירל. שלום. אומייגאד של הנוצרים. כאן זה כיתה ח' אחת? את מיקי מינאז'? כן, כן, המפקח, בוא תיכנס, בוא, בוא, בוא. כיתה, תקבלו את המפקח ממשרד החינוך. וואי, איזה כבוד. אני רוצה לספר לך שאני הגעתי למקצוע הזה בשליחות, כי לא הכל בחיים זה כסף. יש גם זהב אנושי, כמו הכיתה שלי. אז עיניים אליי, שאלה ראשונה. מה היה משפט שלמה? משפט של שלמה המלך ערך בין שתי נשים שטענו שהתינוק שייך להם. כל הכבוד. כל הכבוד לאגזמה. הכל בזכות המורניקי. מאיפה הוא הביא את השטויות האלה? חברים, משפט שלמה סיפר על אישה אחת שהיא נכנסה לחנות שלמה פשן ורצתה לקנות ג'ינס, סקיני ג'ינס, שישב עליה טוב. פתאום ראתה שמישהי אחרת באה לקחת את הג'ינס. אמרה לה, היי, הג'ינס הזה שלי. הם התחילו להריב בחנות, מושכות את הג'ינס, אחת לפה, אחת לשם. פתאום הגיע שלמה, שהחנות הייתה שלו, אמר להם, סטופ! ויש שיקראו למבצע הזה מבצע שלמה. מבצע שלמה היה העלייה של היהודים האתיופים ב-1991. אין, קלואי, את קוקו שנל! אני אומרת לך, זה היה מבצע שלמה, הייתה ירידת מחירים אחר כך. טוב, תודה, זה הספיק לי, אני ראיתי מספיק. תודה. רגע, אדוני המפקח, אתה לא חייב לגבשש החלטות כל כך מהר. שנייה. אבל באמת, זה הספיק לי, אני ראיתי את שיטות הלימוד שלך ואני כבר גיבשתי החלטות. רגע, מה הספיק? מי הספיק? מי אתה בכלל שתפטר לנו את מיקי? לפטר? למה שאני אפטר את מיקי? היא מדהימה. באמת? תגיד, יכול להיות שאתה חולה בבלבלת נפוצה או חרשת נעורים? לא. אז למה אתה חושב שהיא מורה טובה? תראו, אני 30 שנה במשרד החינוך, וראיתי כבר את כל שיטות הלימוד. אבל שיטה כמו שלך, לשחק אותה סתומה על מלא, ולתת לתלמידים לתקן אותך, כזה דבר עוד לא ראיתי. וואו, וואו. וואי, ריגשת אותי, אדוני המפקח, יואו. איזה כיף, אולי תישאר איתנו לשיעור חשבון, עוד מעט אנחנו נלמד מי משלם בדייט. וכמובן, נעבור על סוגיית הטיפ. הלוואי, הלוואי, אבל אני חייב לשוחח עם הממונים עליי. האישה הזאת צריכה להיות מורת השנה. באמת? יום, תזמינו לי, מה אתה? למה אני מעולפת על המפקח הזה? אגב, אם אתה כבר מדבר עם הממונים, יש לי 18 דוחות באדום לבן. יש מצב אתם עושים לי את זה קווץ'? מיקוש, המפקח לא פקח.